אפשר לטעון שההתנחלויות בכלל כנושא הם מכשול לשלום? הרי בעבר מדינת ישראל היא באמת עמדה מול מישהו שהיא חשבה שאפשר להגיע איתו להסכם, הלכה למהלכים קשים של פינוי יישובים בסיני, הנה הפינוי בעזה. לא שאני מצביע על מה צריך לעשות, ביהודה ושומרון. אבל הגענו פה בסוגיה הזאת לזה שאני שומע סופר ישראלי אומר, הכל בגלל ההתנחלויות. אין כסף לעניים בגלל ההתנחלויות. אין שלום בגלל ההתנחלויות. השחיתות, כן, שהיו פה דיונים בזמנו, היום קצת פחות, אני מקווה שהממשלה יותר נקייה, השחיתות בגלל ההתנחלויות. אני שואל את עצמך רגע, מה זה אנשים מעוותים, לא רואים פה את המצב. וכתוצאה מזה גם, כן, אני אתמול הייתי לפגוש את העיתונות. רעיון של חצי שעה, חצי ימינו. תחלויות, תחלויות, תחלויות. בגלל זה שהוא איראני, בגלל זה שאיסלאם ג'יהאדיסטי, בגלל זה תוקפים את המערב. אני אומר לכם, גם אם מדינת ישראל לא הייתה קיימת, האיסלאם הג'יהאדיסטי היה פעיל. אז איך אתם תולים את הכל בעניין הזה? וכמובן, הדיונים המעוותים האלה, שבסופו של דבר גם יוצרים בעיה קשה, כן, אחת הסוגיות שכל ליברל היה צריך להעלות על הדעת, איך קרה שבארץ ישראל לגיטימי לערבי לחיות בכל מקום? מותר לחיות בגליל, מותר לחיות בחיפה, ביפו, גם לחיות בבית בתל אביב, יכול להיות בכל מקום, בנגב, ודאי בשכם, בג'נין. ויש אזורים אסורים ליהודים, זה הפך למוסכמה בעולם הערבי. הנה, בעזה היה אסור, ביהודה ושומרון זה לא לגיטימי. איך הגענו לעיוות הזה? אם בהסכם שלום אנחנו מוכנים לוותר וכולי, ואני, אם אתם לא יודעים, אני בא מהמקום שלפני שהייתי ראש אמ"ן תמכתי באוסלו. עד שהתחבר לי מה קורה, מה קרה באוסלו כשאני הייתי ראש אמ"ן. זאת אומרת, אני לא בא מאיזושהי תפיסה לא משיחית, היא לא אידיאולוגית. ומי שלא קרא את ספרי יוכל לקרוא שם את תהליך ההתפכחות האישי שלי. אבל איך תולים פתאום את הכל בזה? ולכן, סדר עדיפויות שלנו כממשלה כמובן אומר שקודם כל יש פה גל של איסלאם ג'יהאדיסטי. ומקורו של הגל הזה הוא בהצלחת המהפכה האיראנית. לא במקרה אל-קאעידה צומח בשנות ה-80, לאור ההצלחה. לא במקרה החיזבאללה, באופן ישיר צומח כתוצאה מהצלחת המהפכה. זה נכון גם לגבי חמאס בשנות ה-80. צומח בגלל הצלחת המהפכה של תנועת האחים המוסלמים שמתוכה הוא צומח, תופסת ביטחון. ולכן, עד שהעולם המערבי לא יתמודד עם האיום האיראני באשר הוא, עוד בלי תצת גרעין, בלי יכולת גרעין ישראל, עד שהעולם המערבי לא יתמודד עם האיום האיראני, האזור הזה לא יהיה יציב. לא באפגניסטן ופקיסטן, לא בעיראק, לא בלבנון ולא ברשות הפלסטינית, כי אנחנו רואים את המעורבות האיראנית העמוקה בתמיכה, בכסף, בחימוש, באימון, בהנחיה, בדחיפה כדי לתקוף את המערב. בעיראק זה לא אנחנו. דואגים לזה שלא תהיה שם יציבות ותוקפים את חיילי הקואליציה. באפגניסטן זה לא אנחנו. אז אתה שואל את עצמך, איך אנשים נופלים בפח הזה ובכלל מגיעים לעניין הזה שהסכסוך הישראלי-פלסטיני הוא הבעיה, כשבעצם המהפכה האיראנית לא צמחה בגללנו. באופן בוטה, כי גם מדינת ישראל הייתה קיימת, וזה היה קורה. העימותים האחרים באזור, בין הלאומיים לג'יהאדיסטים, בתוך המדינות שלהם, באלג'יריה, בלבנון, בתוך עיראק, גם במקומות אחרים, זה בגללנו? מה הקשר שלנו לזה? שלא נדבר על הסכסוך בין השיעה לסונה. לכן מי שמחפש לייצב את האזור על חשבוננו, בעצם פוגע באינטרסים שלו, פוגע באינטרסים של המערב. ולכן איראן זה האיום המרכזי, הוא בשפה, זה מרכז הכובד של אי היציבות במזרח התיכון היום. זה תנאי הכרחי גם אם הוא לא מספיק, כדי לייצב את האזור. קל וחומר אם איראן שואפת לגרעין צבאי.